שלום, קוראים לי רחל שייבי, אני מגבעת שמואל. הייתי רוצה לשתף אתכם בסיפור האישי שלי. מגיל קטן אני שמנה, וכל הזמן הסתכלו עליי דרך השומן שלי. אם זה הערות של המשפחה, אם זה הגננת שאמרה לי לא לאכול, אם זה חברים שלי, ואם זה סתם אנשים ברחוב שקראו לי שמנה. כל הזמן הסתכלו עליי רק דרך השומן שלי, זה הפריע לי מאוד וזה פגע בי נורא, נורא, נורא. בסוף התרגלתי לזה וזה הגיע למצב שאני מסתכלת במראה ואני אומרת לעצמי, איך אנשים מסתכלים עליי, על כזאת מכוערת ושמנה? איך הם מסתכלים? באמת שזה הגיע למצב כזה, אני לא צוחקת. עם השנים גדלתי כמובן והחלטתי לגלות מי אני, אז החלטתי לעשות ניתוח להרזיה כמובן, וכדי לגלות מי אני אז הרגשתי שאני חייבת להרזות. עשיתי את הניתוח, ירדתי הרבה, אני עושה ספורט, אוכלת בריא, משתדלת, זה לא קל. אז מה שיש לי לומר כאן זה שאני באמת בוגעה מכל הנושא הזה. באמת, עברתי ילדות לא קלה עם כל השומן הזה, אבל עם מה שבכל אופן יש לי, אני מנסה להעלות את המודעות הזאת, בכדי שאחר לא ייפגע כמוני. הייתי רוצה לשאול אתכם משהו, האם פעם חשבתם איך אתם מסתכלים על אנשים סביבכם? האם אתם מנסים לבחון קודם כל את הפנומיות ולא את החיצוניות? האם אנשים שמנים באמת מקבלים הזדמנות שווה? אני פה בכדי לשנות את הגישה הזאת. זה עזור לי להעלות את המודעות למציאות הזאת. אני יודעת שחלקכם יחשבו שאני מעודדת צורת חיים לא בריאה, אבל לא, זו לא המטרה שלי באמת. המטרה שלי היא ליצור שוויון ולגרום לכל אדם בחברה להרגיש שווה. אנחנו לא שונים. אף אחד בעולם, לא משנה מי, שמן, רזה, לא משנה מי, אפילו נלך לא דווקא למטרה של השומן שאני מתכוונת אליה, אבל לא משנה מה, בן אדם הוא שווה, לא משנה מי הוא, מה הוא, מה הוא עושה, כולם שווים, תעזרו לי. אני עשיתי צעד מאוד גדול ונרשמתי למיס פרוגרס ישראל. אשמח מאוד שתצביעו לי ותבחרו בי להיות מיס פרוגרס ישראל. אוהבת אתכם אחים שלי, להתראות.